אנחנו אומרים בתפילה, ועלו מושיעים בהר ציון לשפוט את הר עשיו, והייתה אדוני מלוכה, והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. מה הקשר בין המלחמה בעשיו לבין השם אחד ושמו אחד? אלא חכמנו אמרו שעמלק, עשיו, שם שמיים שגור בפיו. איך מעשרים את התבן, איך מעשרים את המלח. הוא מאמין באלוקים שבשמיים. הוא לא מאמין שאלוקים נמצא בתוכנו. לכן הוא מרשה לעצמו להיות כזה רע. רע, להשמיד, להרוג. ראינו, גרמניה, איזה רעים. הם לא מאמינים שישם, הם קוראים לעצמם החיה הצהובה. והם גם לא מאמינים שאלוקים נמצא בתוך כל אחד ואחד מעם ישראל. לכן בעיניהם זה אפר, אבק, כבשן, מה? שמים אותם בתוך הכבוד כמו בהמות. אנחנו מאמינים שהקדוש ברוך הוא נמצא בקרבנו, יש השם בקרבנו, כי השם אלוהיך בקרבך, אל גדול ונורא. לכן אנחנו בתענית אסתר, שזה כנגד מלחמה בעמלק, נותנים מחצית השקל, נותנים מתנות אביונים, בפורים, משלוח מנות, מסמכים אחד את השני, במיוחד השנה, ככה מוכים את עמלק. והיה השם המלך על כל הארץ, גם בשמיים, גם בארץ, וזה השם אחד. לא רק שם, לא רק פה, יש השם בתוכנו, פה ויש בשמיים. בשמיים ימעל, ועל הארץ מתחת, אין עוד.